שיגור ושידור ושיעור. בעזרת השם, ליל שישי, לא להיבהל מהשעה. עוד מעט יהיו הרבה שעות ללא שעות. בואו נראה מי איתנו ומי כבר מגיע ומי כבר יגיע, בעזרת השם. יש איזה אחד למניין? אנחנו עושים את השידור, שיעור, לעילוי נשמתו של אביה של נעמי, היקרה, אברהם, רבי אברהם בן רבי שלמה. לנשמתו בצרור החיים. ותנוחתו עדן. השידור משודר גם ממפתח הגאולה. אם מישהו ער, שיתעורר, ומישהו שלא ער ולא יתעורר, זה כבר כיסא חשמלי, כאן לא יעזור. תזכרו שיש את השידור אומר לאברהם גואל, והשידור עולה גם במפתח הגאולה, שם זה יותר רוחבי, ואני גם רואה את התגובות. אז מי שפה, ברוך הבא. כמה דברים, אני האמת, שדיברתי על זה בעבר, והייתי עושה את זה כבר בתחילת השידור, שכמה צריך להיזהר מהפלסטיק. הפלסטיקים שסובבים את חיינו בכל מקום, הם בעצם חלק ממלכודות המוות שהם מייצרים לנו פה בכל מקום ומקום. דוגמה, העלינו סרטון, למרות שאני דיברתי על זה בעבר, אבל, ולא הספקתי לעשות מזה סרטון, אנחנו בעזרת השם שנצליח לעשות את הסרטון הזה, להסביר את הבעייתיות של הפלסטיק. אתם מחזיקים את הקרטון לשתייה חמה. מבחוץ הוא קרטון מנייר. נייר. עכשיו, מה קורה לנייר שאתה מכניס לו מים? בטח שחותרו תחיל. הנייר מתפורר. אז מה הם עשו? שמו בתוך הכוס, בכל הפיר הפנימי של הכוס, בתחולה, הם שמו סוג של פלסטיק, שהסוג של הפלסטיק הזה, אז אני קודם כל מזהיר, תשתדלו להתרחק מכלים חד פעמיים בכל הסגנונות, הצורות, ואני אסביר לכם למה. אני ממקד מהכוס קרטון לשתייה חמה, זה אחת המסוכנים ביותר. אלינו, אני אעלה את זה גם בעזרת השם, אני אעשה מזה סרטון, ואנחנו נצרף לפה, איפה חיים מניסי ניסים? לא עלה איתנו עדיין. אז אנחנו נערוך את זה בלי נדר, ונראה את זה ממש כמה סכנות יש בכוס הפלסטיק לשתייה חמה. גם אם אתם ממהרים לאנשים לוקחים איתם את השתייה החמה, את הקפה שלהם בכל מיני מקומות, ולוקחים להם את הסדרת כוסות חד פעמיות מקרטון לשתייה חמה. שתדעו, סכנת חיים ממש. הכוסות שבחוץ קרטון, והן מעוצבות יפה בדרך כלל, תדעו שכל מה שמעוצב יפה, זה, הרי זה אחרי דקה הולך לזבל. אז למה הם השקיעו כל כך הרבה בייצור? אז זהו, זה בשביל... חלק מהתוכנית הזאת היא הרשאית של חיסול ברצח אוכלוסייה. אל תתפתו להגיד את המילה דילול. דילול זאת מילה שכמו שאומר המן לאחשוורוש, אין טעם למלך להשאיר אותם פה בעולם הזה. מה, לא עושים את מצוות המלך. תן לי, תראה איך אני מוריד אותם מטף ועד זקן. שתדעו שהגזרה הזאת של המלך, והכתרוק של המן עולים כל שנה החל מזין באדר. והם עולים גם בראש חודש אדר, אבל בזין באדר הם מקבלים תוקף. כי שם עולה לו הפור. עכשיו, הדברים האלה של
אני פשוט חייב להצמיד את זה, להגיד, אלו רואים דילול אוכלוסין, אז תדעו, זה חיסול. מי ששענן בציון, מזכירים לו מחר בפרשה, זכור את אשר עשה לך המלך. זאת אומרת, זה לא עשה לך בעבר, אלא זכור מה עושה לך כרגע המלך. כרגע. אנחנו תחת המלך. וכשאתה מבין רגע שאנחנו תחת המלך, אתה חייב לקחת את זה לזכור. אתה חייב זכור, תזכור כל שנייה את אשר עושה לך המלך. המלך נמצא פה בארץ, אצל הביוב לקחיהו, אצל הממשל, אצל ראשי השבק, ראשי המוסד, ראשי הצדיק הילמד, והם תמיד היו שם, רק כשאנשים לא רצו להבין, וגם כרגע, תגיד לאנשים, כמו שאמרנו להם, מזריקים לכם בשביל להרוג אתכם. התנפלו עלינו מכות, רוצים להרוג, לכסח, להשמיד. איך אנחנו מעיזים לדבר שרה על שרה ועל ביובי, ביובי? איך? זה לא נתפס להם, הרי הוא המלך האולטימטיבי. ועשו סטטיסטיקת בחירות ומצאו שהאיש, האנשים שהכי הוא דופק אותם, כשהם ממליכים אותו, זה הקהל שבוחר בו. זאת אומרת, בטח המהנדסי דעת לא האמינו שהם יצליחו לעבוד על היהודים, שאמור להיות עם חכם, הפך להיות עם נבל, נובל ולא חכם. כמו שמופיע בפרשת האזינו, בסוף התורה. עכשיו, האי חוכמה הזאת נמצאת גם ברגע הזה. זאת אומרת, זה לא שהיה פה אנשים איבדו את דעתם. הם מאבדים אותה כל רגע ורגע. אם הם מסכימים לכל מה שקורה סביבה, שולחים את החיילים שלהם, אז מה, אתה שולח את הבן שלך לצבא, זאת אומרת, אתה מקריב קורבן למולך. ממש ככה. עכשיו, תגידו לי, איך אתה מדבר? איך זה יכול להיות? חיילים קדושים? בטח שהחיילים קדושים. אבל למי הם קדושים? למי? אם זה היה קדוש לך, היית קם עכשיו, הופך את העולם בשביל להגיע, להסביר מה עושים לחיילים האלה, כמו שאני עושה. כי זה קדושה אמיתית. זכור את אשר עושה לך המלך. ברגע זה, בשנייה הזאת, בעזה, בצפון, בחכו, תראו מה מתכננים פה בשבוע הבא. אז לכן, הדברים האלה צריכים להיות נר לרגליכם. אז אמרנו ש... למה התחלתי להגיד? התחלתי עם הכוס פלסטיק. הרי אנחנו, כשאומרים כלים חד פעמיים, האדם הוא כלי. ונכון, אתה חד פעמי בימי חייך בין 70, 80, 90 שנה. 70 ל-80 שנה זה הממוצע של כולם. זאת אומרת, אז אתה, או שאתה רב פעמי, כי אתה כל יום שאתה... מתקיים 70 שנה, זה 70 שנה שאתה מתקיים. אבל כשאתה מתחיל להיות בעיני מישהו אחר חד פעמי, אז זאת אומרת, אתה נועדת לשרת המערכת, וברגע שהם רוצים אותך פחות, כי אין להם כבר סבלנות, למי אין סבלנות? למקטרג שעושה שליחות. והדברים האלה הם דברים צריכים להיות בתובנה. אני מבקש תשאלו שאלות אחר כך, אני אומר לחיים ולכל אלה, כי זה מוציא אותי מהפוקוס. אני קורא את השאלות, זה לא קשור כרגע לשיעור. אני כתבתי את זה, העליתי מלא סרטים, אתה יכול להיכנס לקיר ולראות את כל השאלות האלה, את התשובות להן. כרגע תניחו לשאלות האלה רק משהו שקשור לנושא, וזה משהו רציני, כי זה קוטע לי את קו המחשבה. אני לא קורא מספר ואני לא מקריא, אני מוריד לכבוד עם ישראל, לכבוד אלה שמשתתפים בשיעור ליל שישי, שאין רמה או דרגה משתווה לו בעולם כולו, כי ליל שישי זה זמן חשוב, וכדאי שתהיו קשובים למה שאני אומר, ואת השאלות תשאירו לסוף השידור, אם יהיו עדיין. עכשיו, אני קצת התקררתי, אז סליחה מראש על השיבוש בקול. אני חוזר לחד פעמי ולכלים החד פעמיים. אז כמה דברים.
מהכוסות שתייה, לשתייה חמה, להתרחק מזה כמו מאש. זאת מלכודת מוות. מזקת לשמיים רותחים, החומרים שמשתחררים, חלקם מיקרונים, חלקם אפילו ננו מיקרונים שעוד לא בדקו. והם עושים שמות, עושים שמות בגוף. לגברים הם מפסיקים את הפוריות, פוגעים בכוח הגברי, מצמצמים את הגודל של האיברים ברצינות, ולאישה ולגבר, זאת אומרת, פוגע בכבד, פוגע בהמון מערכות. אז תפסיקו לשתות שתייה חמה מכל כוס חד פעמית, ותפיצו ותעבירו את השידור הזה. ותסבירו איך זה עובד. הכלים החד פעמיים שהם הם לקחו הרי בחשבון מה שאתה אומר, שיש עשויים מכל מיני חומרים אחרים. חלקם באמת יכולים לעזור. אבל הכוס הכי טובה לשתייה היא כוס רוחית. ולא יקרה לך כלום אם תשטוף אותה. ממש כלום. כל שתייה חמה או אוכל חם שאתה או את מניחים על צלחת חמה, אז קודם כל תדעו, אתה עכשיו אוכל, נגיד שמו לך צלחת פלסטיק חמה, חד פעמית, לא הצלחת חמה, הצלחת היא רגילה, טמפרטורות לחדר. ואתה מניח עליו למשל אוכל רותח, מרק, או כי יש כדבר שאומרים לו מרקיות, אותו דבר בדיוק. הפלסטיק משחרר חומרים מסרטנים, יוצרי מחלות, פוגעי פריאה ורבייה, לגבר ולאישה. אז הדברים האלה מבחינת הרעיון, להתרחק מהכלים החד פעמיים, בטח שבאוכל חם ובטח שבשתייה חמה. בשתייה קרה יש בעיה אחרת, בבקבוקים. גם אם אתה קונה שישיית בקבוקים, אני מציע לך או להעביר את זה לקד חמר, אבל צריך להשיג קד מסוג טוב. יש בשוק כל מיני קדים וצריך לדאוג אותם היטב. זאת אומרת, או לקד, ושם למזוג את המים מתוך קדים, קדי חמר, או לקחת, להוציא את המים לבקבוקי זכוכית. זאת אומרת, אם יש לכם בקבוק זכוכית, או אתם יכולים להשיג בקבוק זכוכית גדול, למזוג לתוכו את השישיית מים שקניתם. מכל השישיות מים, פעם המלצנו, אז היום חזרנו למי גיהנום, כי הם הכי פחות גרועים. באופן יחסי, הם גם כן עם הצרות שלהם, אבל הם הכי פחות גרועים. אז לכן, אם אתם שותים, אז תשתדלו רק את המים של ההפך מהגיהנום, למרות שזה חצי גיהנום. בכוונה לא עושה להם פרסומת. עכשיו, כי למה? כי גם שם, המיוחד שמתחילים להיות ימים חמים, הפלסטיק ברגע שהוא מגיע לחום, הוא משחרר לתוך המזון. גם אם יש לכם, אתם קונים מוצרי חלב והם עטופים ועדוקים בניילון, שתדעו כל מה שאתם יכולים לשחרר, קניתם גבינה בפלומבה, תחתכו את הפלסטיק, שימו בכלי זכוכית. הזכוכית היא הכי עדינה למוצרי המזון, וכדאי מאוד להשתמש בכלי זכוכית. זאת אומרת, כל מה שנתון בפלסטיק הוא בבעיה. אנחנו בבעיה. עכשיו תראו. אז קודם כל עזרנו, וזה תעבירו הלאה, תשתפו. ואני בעזרת השם משתדל להעלות את הסרטון הזה. הוא נמצא, אני אעלה אותו, כי הפיסטוק לא נותן לי לעשות פעולות, או הם טוענים שאנחנו לא פועלים לפי כללי הטמטום של הקהילה שלהם. אז אנחנו פועלים כרשת פתוחה, כמו שאמרתם,
שחופש הביטוי והדיבור וגילוי האמת הוא נר לרגליכם. וכל השאר זה שבק מוסד וחרטות של כל האילומינצים ששולטים בארץ. עכשיו, אני מזכיר שוב שמי שנתן או לא נתן עדיין מחצית השקל, עכשיו, ברגע זה ממש, עד פורים אתה חייב לקבל תעודת ביטוח. זה מחצית השקל היא מן התורה, וכותבים עליה המקובלים, ואנחנו מצאנו את מה שכותב המקובל הצדיק חיים פלאג'י, שמי שנותן מחצית השקל לא יעונה לו באותה שנה כל רע, ותהיה עליו שמירה מיוחדת. לא שווה לכם? אז גם על תינוק שנולד לפני שבוע, גם על ילד, על כל אחד, תעשו דחוף או במעטפה, כל אדם 32 שקלים, או שתעלו את זה לחשבון בנק, שמפורסם פה, איפה בת שבע עוד לא עלתה, אז יתפרסם את זה, וכדאי מאוד, 32 שקלים, לקנות את החיים, לכתוב זכר למחצית השקל. באותו משאב רוח, זאת אומרת, יש עוד מצווה, שהיא מחר זה שבת, אז הרי הקדימו את הצום, את התענית, שהייתה צריכה להיות בעצם מחר, ביום שבת. ובמוצאי שבת כבר קוראים מגילה, שימו לב, חייבים לשמוע מגילה כל איש ואישה וכל ילד, כי הגזרה הייתה מטף נער ועד זקן. גם אם יש לך תינוק או תינוקת בהריסה, נא להביא אותם לשמוע קריאת מגילה. חב"ד גם מביאים לבתים, שולחים אנשים, האנשים היקרים האלה, הם שולחים, מביאים לאנשים, לבתים, אם אתם מתקבצים כמה שכנים, הם באים ועושים לכם קריאת מגילה. זה חובה לכל אישה, לכל נער, גם יש לך, ילדת רק עכשיו, את חייבת, וגם הילד הקטן שאיתך, התינוק, חייב להקשיב ולשמוע מגילה. אז שתדעו, אלו דברים חשובים ודברים שהם תלויים ברומו של עולם, ולכן כדאי מאוד לעשות אותם. זאת אומרת, מי שמקשיב לשידורים האלה מבין את החשיבות שלהם בהצלת עם ישראל וזיכוי הרבים, אז אין לכם מקום יותר טוב מאשר לעשר בו את המעשרות שלכם. אין לכם מקום יותר טוב מלתת את הזכר למחצית השקל, את המתנות לאביונים, ואת כל שאר הדברים שתרומה כנתבעת לבכם. עכשיו, אז אלו הדברים, עכשיו תדעו. בקטע הזה של הכלים החד פעמיים, אני אסכם אותו, למרות שאני נוגע פה בראשי פרקים, ואני בלי נדר, אם השם ייתן לנו, ירצה השם, להציל עוד ועוד, אז קודם כל תצילו את עצמכם ותעבירו הלאה. כוסות חד פעמיות לשתייה חמה, מסוכנות והורגות אנשים ממש. גם במקביל, אני לא יודע, אל תמליץ פה על אתרים לקנות, אני אומר, תוריד את זה חיים בבקשה, אנחנו לא קונים בלי לבדוק כשאנחנו נותנים המלצה. כי יש הרבה, אנחנו קנינו קד, מגם דרך אתר, ולאורך כמה ימים הוא התחיל לפורר לעצמו את החמר בתוך המים, התחיל להזיע. קד אמיתי לא מזיע, וצריכים לבדוק אותו במעבדה, לשים את המים, להוציא את המים שמבפנים, ורק אחרי שנקבל... מחילה, לא שמתי את המיקרופון, אברהם היקר צודק. אז מה, לא שמעתם אותי? אני מקווה שעכשיו שומעים יותר טוב, כי הוא היה רחוק ממני, כי הפיסוק לא נותן לי לשדר, עושה לי כל מיני תקלות בדרך, אז אני מתעסק פה במלא דברים, אז מחילה מכבודכם, כי ככה גם, שזה גם השיעור עולה לי מאוחר יותר, וקשה לי מרגע שאני מפרסם לעלות, כי הם לא נותנים. אז ככה, אז אני, מי שלא שמע ולא הקשיב, אז אני פשוט אגיד את זה בקצרה.
מהיום, מהרגע ששמעתם, להפסיק לשתות וגם להזהיר אחרים מכוסות לשתייה חמה חד פעמיות, להרחיק את זה מהבית ולא לעשות עם זה כלום. עכשיו, נתתי המלצה שמים שאתם קונים בשישיות מים, אז קודם כל אני ממליץ כרגע הכי פחות גרוע מכולם, זה מה שנקרא ההפך ממי גיהנום, למרות שהם עדיין נשארים במי גיהנום. אז קחו בחשבון, אם אתם כבר קונים שישייה כזאת של מים, וגם אם אתם מאחסנים אותה כמים לשעת חירום, אז כדאי מאוד להעביר את המים או בקבוקי זכוכית גדולים, או לקדים. אבל את הקדים אין לי להמליץ לכם, וזה צריך לבדוק. אנחנו קנינו מיצרן קדים, סחבנו, הבאנו, והקד יחזב. צריך קדים מקצועיים, וזה עבודת שטח. אז שיתרבו התרומות בעזרת השם, אז אנחנו נעשה מחקר. נשלח תחקירה, נלך למעבדות, נראה את תוצאת המים שיוצאים מהקד, אבל לא יודע אם יש לנו זמן, כי אנחנו נמצאים בימים מאוד מאוד מתוחים, ולא בתשקורת. לא. תשקורת לא אומרת לכם כלום, מרדימה את כולם. אבל מי שער ומבין את הזמן, ואת תקופת הזמן, הרי אמן התחיל את הגזרה שלו במעגל השנה. עכשיו, מעגל השנה של חודש אדר, הוא מסיים את השנה. כי בחודשים יש לנו ראש השנה לשנים, שזה ראש השנה, ויש לנו ראש השנה לחודשים. ראש השנה לחודשים הוא חודש ניסן, והוא החודש הראשון בחודשי השנה. והחודש האחרון בחודשי השנה הוא אדר, ובמקרה שלנו הוא אדר בית. אדר בית, עכשיו, הוא מעבר למזל, לכן יש תמיד את האפשרות. ועכשיו תראו רגע את התקופה שאנחנו נמצאים בה. מצד אחד, אנחנו עברנו שנת שמיטה. והשנה השמינית של אחרי שנת השמיטה היא גם אסורה לפירות עדיין. זאת אומרת, סיימנו את שנת השמיטה בתחילת תפשין פי דלת. וגם אז נכנסנו לשנה מעוברת. מעוברת זה כמו קלה מעוברת, כמו אישה מעוברת, שבה בעצם צריך להיוולד איזשהו תינוק, שהוא תיקון לעולם כולו ולעם ישראל בכלל. אז כמו שתינוק נמצא בסיכון, וגם האימא, אז תדעו שאם נעבור את חודש ניסן ולא נראה עוד סימן בגאולה, כמו מלחמת גוג ומגוג, לדעתי היא כבר התחילה, עדיין בנמיכות, אבל אם אני צודק, אם אנחנו צודקים, אז אנחנו בשנת גאולה. שנת גאולה שתלויה דווקא במלחמה הגדולה שהולכת לבוא. עכשיו, הדברים האלה הם מבחינת הרעיון שנוכל להבין אותם. התחילו בזין באדר לעבור שלב הרבה יותר רציני, שזה היה ביום ראשון, ולפני כן היה לנו את הראש חודש. ושימו לב, מראש חודש לזין באדר 7 ימים, מזין באדר לפורים 7 ימים, מפורים יש לך שתי שבועות בקביצות של 7 על 7 לראש חודש ניסן. עכשיו, השבע הזה שאנחנו נמצאים בו בפורים, שבעצם מתחיל בתתווה בשושן פורים, אז מה שקורה בו זה שעת השין, שעת הסכנה הכי גדולה, אבל מצד שני גם הפתח האמיתי לשנת גאולה, ועל כך יש לשמוח. עכשיו,
לכן הדברים האלה הם חייבים להיות בקשב רב, בסבלנות. לא להיבעל אם תתחילו פה אזעקות, ותדעו לכם שהמלחמה שאמורה להתחיל היא מצד אחד לא טוב מלחמה, כי זה אומר שאנחנו נמצאים עדיין בדין, אבל בתוך המלחמה יש המתקה של הדין. כמו שהתחילה המלחמה בשמחת תורה, והיא התחילה דווקא מהדרום, ולא מה שאנשים חושבים, מצפון תיבטח הרעה, אלא פה הוכח מה שאמרתי תמיד, שהצפון זה לא צד הצפון, אלא הצפון, המוחבא. המוחבא והצפון זה שהמפקדים בצבא, ראשי הממשל, ההנהגה מה שנקרא, היא המלאק בכבודו ובעצמו. והיא לא, זה לא חדש. זה היה פה בתקופות תקומת המנידה הזאת, המנידה הוקמה. הוקמה על ידי אותם אנשים. כמובן הוקמה על ידי בורא עולם, אבל זו הייתה תוכנית השואה המתמשכת, שבה בעצם הם העלו, מאלו שארגנו את המחנות. הרי שתדעו, כל הגרמניה ושליטיה הם רק היו בובות כחומר ביד היוצר, בידי תנועת השבתאות, בידי האילומינטים, הבבונים, ובארץ ישראל, על אדמת ארץ ישראל, הם יצרו את השיעבוד ואת העבדות המצרית של המצרים של התקופה הזאת. והיא כוללת בתוכה את כל מה שהייתה העבדות במצרים. כשאנחנו נולדנו, הרי כולנו נולדנו בסביבות אמצע המאה הזאת, משנות ה-60 או 50 עד שנות ה-2020 או 2030. כל האנשים האלה, אנשים שבעצם חיים תחת מעטה של שקר מוחלט, תחת הנדסה מוחית והרמות הגבוהות ביותר שנעשו אי פעם. התורה שהיא באה ללמד אותך את התקופה שאתה נמצא בה, שאנחנו נמצאים בה. ובשביל להסביר את זה, שלחו אדם כמוני. זאת אומרת, אני עושה שליחות לגלות את הסודות האלה, וזה מה שאנחנו עושים, כי היא להציל את שארית הפלטה. כי כתוב גם בחזקאל בנבואה שלו, שהיא בעצם הנבואה שמתאימה להיום, שבעצם תישאר, זאת אומרת שעם ישראל יישב כאן כביכול לבטח, פה התחיל כל הסיפור הענייני הזה. עכשיו, הדברים האלה מבחינת מה שמוחזק ומוסתר בהם, הוא בעצם מבחינת הרעיון הפנימי של כל אדם או אחד או אחת שמקשיבים כרגע לשידור הזה או יקשיבו לו מחר. כדאי לכם מאוד, באמת מאוד, להיות עם יד על הדופק ולפתח קצת פתחים. כי כתוב, אם גם אתה נמצא בתוך טבעה, בתוך משהו סגור, צוהר תעשה לטבעה. תעשה לך בטבעה שאתה נעול בה, תעשה פתח קטן שאולי תראה בו את הממשיות של העולם שמסתתר מעבר לטבעה בו אתה מוצפן. כשאומרים מצפון תיפתח הרעה, האנשים הם מוצפנים, הם צפונים, צפונים זה מוסתרים, הם צפונים בתוך תת הכרה, בתוך תת מודע, בתוך חוסר ידיעה מהעולם העוטף אותם, בנו להם קונחייה או תיבה שהם נמצאים בה, וירטואלית לחלוטין, נטולת כל קשר למציאות האלוקית, כמובן בחסות האלוקות ובחסות בורא עולם, הוא רצה ורוצה שכולנו נצא מהמטריקס, מה שנקרא, שנצא ונבין איפה הוא מסתתר. אז המלכודת או הבור הזה, שנקרא בור הגלות המר הזה, הוא בעצם בתוכו יש סולם יציאה, יש מפתח לדלת מסתורית שממנה אתה יכול לצאת. המפתח נמצא בתוך ההצפנה.
כי למה? יש לך שומרים לבית הסוהר שאתה נמצא בו, והשומרים מתוחכמים ויודעים היטב היטב כל כל פתח יציאה, והם כמובן שומרים על פתחי היציאה. עכשיו אני מבקש, אני אומר לכל אלה שמגיבים עכשיו, חיים, אני גם אומר לך, תבין, אני משדר מול מסך ארוך. כל מה שאתה כותב חוסם לי את המסך, ואני קורא בקשב רב כל מה שאתם כותבים. ותשאיר לי את השאלות ואת הדברים לסוף. באמת, זה מפריע לי, אני מבקש מי... זה מפריע גם לקהל שצופה. תהיו מרוכזים, הדברים פה מאוד מאוד חשובים. ו... קחו את זה למקומות רציניים. עכשיו תראו, הדבר שאנחנו צריכים להבין פה, בתוך מה שאנחנו חיים, זאת אומרת, אתה נמצא על אדמתה של ארץ ישראל, אתה דובר עברית, ואתה סוחב אחריך לפחות חלק מהעם את מורשת וערכי אבותיו ואימותיו. זאת אומרת, אם אתה או את סוחבים ולוקחים את המורשת, יש למשל אנשים שהגיעו בעלייה הכי מאוחרת, נגיד זה האנשים היקרים האלה שנקראים יהודי אתיופיה. יהודי אתיופיה, איפה שהם היו, הם היו נטו תורה, וזה היה מופלא, אבל כשהביאו אותם כאן לארץ, הם נטמעו, מה זה נטמעו? בעין, זאת אומרת, וגם אולי גם באלף חלקם, נטמעו בתוך החלק התוסס והמאכזב והמשקר של מנידת ישראל, שסיפחה לה את השם ציון. היא לא יכלה להגיד ציון, אז היא אומרת ציונים. מה זה ציונים? זה הבלוף הכי גדול. למה? כי עם ישראל התחלק בשנים האלה בין יוונים, מתייוונים, זאת אומרת, מת ביוון, זה נקרא מתייוונים, מת יוונים, ציונים, זאת אומרת, יש צדיק, שזה הצדיק, הצדיקים של ארץ ישראל, והם מעטים, וכל השאר יוונים, זה העניין של הציונים. וכשאומרים ציונות, זה בכלל שלב יותר גבוה, זה כבר התייוונות, משורש יוונות. זאת אומרת, אז הצדיק הוא ממש נמצא שם, כי עדיין יש צדיק בסדום, שזה העולם לא נחרב. הצדיק קיים. עכשיו, מי שמבין את המשמעות של המציאות שלו, אז, אז כל מה שאתה נמצא, אתה חייב להתפקח. ההתפקחות תבוא מתוך לימוד, מתוך פתיחת חור קטן, מה שנראה חודו של מחט. ואז השם יפתח לך עולם שלם, או אולם באלף, שתבין רגע איפה אתה חי. כי כל מה שהוא רוצה זה שנגיע ותגיעו לאותה נקודה קטנה, שהיא בעצם הפתח, השפיץ של המחט שמפוצץ את הבלון. והדברים האלה, מבחינת הדרך שלנו להגיע, אז יש פה את חיים עיקר, שהוא שליח של, של חיים כהן החלבן, שחיים כהן החלבן הוא גלגולו גם של מרדכי היהודי, וגם יש בו מאליהו הנביא. עכשיו, יש בו כל מיני דברים שהוא בעצם אמור היה לתת לנו את מפתח הגאולה. כמובן שאנשי המטריקס, מה שנמצא פה כאילו בישראל, הם ניסו ומנעו את הגאולה הזאת שאמורה הייתה להגיע דרכו. ושם, באיזה מקום, היא לקחה את נשמתו, אבל המלחמה בשמיים חזקה מאוד, והוא עשה רעש גדול בשמיים, והוא ירד לארץ בגופו, והוא נמצא מדי פעם בכל איפה צריך להיות, והמקום הראשון שהוא נחת בו זה היה בבית הזה, והציל לי את הסמכות שבה נציל כמה שיותר אנשים. אז שתדעו, כל מה שאני אומר פה, זה הכל דברי אלוקים חיים.
אל תערערו בעין ואל תערערו באי. קחו את הדברים כמו שהם, על הכל ישנם הוכחות, על הכל ניתן להראות ולהסביר, אתם רק חייבים להיות פתוחים וקשובים. כמו שהצלנו את האנשים והוכחנו שבתי המחלות הם בעצם נוצרו בשביל לחסל, לרצוח אנשים, והכל בהפוך על הפוך. הם אמרו שהם רופאים. אומרת הגמרא, אומרים חכמי ישראל, הטוב שבין הרופאים האלה, הכי טוב, הכי פרופסור, הכי מנתח, לגיהנום. זאת אומרת, הגיהנום זה מקום שבו נמצא השטן, ושם כל האנשים הפושעים הכי גדולים נמצאים שם. זאת אומרת, אז אם הטוב שברופאים לגיהנום, למה אתם סומכים עליהם? זאת אומרת, אני רואה אנשים שנמצאים איתי לפחות 5 או 4 שנים לפחות, והם עדיין, אם כואב להם משהו, אם יש להם בעיות בגוף, הם הולכים לבתי המחלות, והם באותה שנייה, אחד, עזבו את בורא עולם, 2, הם סומכים על הרופאים של הגיהנום, אז זאת אומרת, אז בורא עולם אומר לכם, אומר לאלה שהולכים לבתי המחלות, אתה הלכת לשם, שהוא ירפא אותך, אל תבוא אליי. יש אנשים שעושים תפילות, הוא בבית מחלות, אז זה דבר אחד. סוגי הערג והחיסול, שהיא המטרה הסופית של אותו נאצי שלא נרדם, אותו אמן שלא נרדם, שקם ועולה ומתעורר כל שנה ושנה, בפרשה הזאת זכור את אשר עשה לך המלאק. עשה, אם תעלה רגע, תשים את הנקודה מעל הסין, זה עושה לך המלאק. תזכור מה עושה לך עולך המלאק ברגע הזה. ואי הידיעה אינה פותרת. זאת אומרת, אם הגעת ונקלעת והגעתם לשידור הזה, ואתם חושבים שאתם יכולים להפיק ממנו, מבחינת הרעיון, אז תעשו כמו שאני עושה עבורכם. אני בא להציל אתכם, אתם תצילו את קרוביכם ואת אחיכם. הדבר ראשון בהצלה זה תגידו להם, תראו להם, זה שהם לא יפעלו בהתאם למה שגילית להם, אתה את נפשך הצלת. כי ברגע שהזהרת, זהו. הוא בחטאו ימות, אם הוא החליט למות, זה לא קשור אליך. אבל אם לא הזהרת וידעת, ולא הזהרת בזה שאפילו לא תרמת שאני אזהיר בשמך, כי ברגע שהשתתפת איתי בדמים, כסף זה דם. זאת אומרת, אם עכשיו תרמת, לקחת את המעשרות שלך, לקחת תרומה, כי מה אני עושה? אני לא רק מדבר בשידור, אני גם שולח לעוד ועוד מקומות, ואנשים רואים. אז כל יום מצטרפים כמה עשרות. זאת אומרת, אז זה מה שאני מסוגל בתקציבים שאתם תורמים. אבל אם יש פה הרי, אני מניח שאותי, אני הולך בצניעות, מכירים 1,000 איש. כי רשומים בקבוצות 1,000 איש. שם יותר, ואני הולך על 1,000. אז 1,000 איש, כל אחד שווה לפחות 2-3 במשפחה שלו, או 4 או 5. ממוצע זה 2,000 איש, נכון? יפה. 2,000 איש... או 1,000 איש, אם כל אחד היה רק מעביר את המעשרות שלו, שזה לא פריבילגיה. להעביר מעשרות, אתה בסוף שנה תעמוד ביום ראש השנה למשפט, שגזלת את בורא עולם. תקשיבו טוב, שגזלת או גזלת את בורא עולם, אם לא נתת מעשר. מסיבה נורא פשוטה. גם אם אתה אני מרוד, שהולך עם פחית או עם כוס ריקה ומקשקש בשקלים שאתה מקבל, בסוף היום הגעת עם 100 שקל, 10 שקלים הם לא שלך. אם קיבלת עכשיו מזכורת או קיבלת, אתה ואשתך, 10,000, 20,000, 10% לא שייכים לך או לך, לא שלך. אם התעלמת ממצווה הזאת, כי זאת מצווה, זה כמו לשמור שבת,
אם התעלמת מהמצווה, אז אתה תואשם בעבירה לגזל. וממי גזלת? מבורא עולם, תגיד, אני גזלתי? מה פתאום גזלתי? אומרים לך, לא רק גזלת, גם עשקת. זאת אומרת, אתה תאשם ביום ראש השנה, במשפט שלך האישי, שאתה עסקת בגזל ובעושק. תגיד, מה פתאום? אני גזלתי? מה את מי גזלתי? תגיד. אומר לך הכרוז את בורא עולם. הוא הפקיד בידך 10% מכל שקל שאתה מרוויח. הם לא שלך. אם את או אתה לא מעשרים, אז אתה נמצא כל שנייה בגזל ובעושק של בורא עולם, ואתה או את תאשמו בגזל ועושק. עכשיו, זה לא פריבילגיה, זה לא רבנן, זה לא שום דבר אחר. הוא אומר לך, עשר תעשר מכל דבר, מהתבועה שלך. יש לך עץ, כולו מלא לימונים, כמה לימונים שקלת? 10% לא שלך, נקודה. יש לך, אתה מייצר במפעל מגבות, כמה ייצרת? אז או בערך הכלכלי, לא שלך. זאת אומרת, אתה מהכסף שהרווחת, מהעשרה, המגבות שייצרת, או כל דבר אחר שייצרת, 10% לא שלך. עשית ציפורניים, היית מאפרת, היית מוכרת בגדים, היית עובד בכל עבודה שלא תעבוד. סוף החודש תלוש, או סוף החודש מאזן רואי חשבון, הרווחתי ככה, 10% אינם שלנו, נקודה, סימן קריאה. ואם אתה משתמש בזה, אתה בפני בורא עולם גזלן ועושקן. לא משחק. ראיתם את המלאך שנכנס? ראיתם? תספרו לי רק את המספר של הממורטור של הסרטון. הזכוכיות פה הן נעולות, שתבינו. הכל פה סגור. וכשראיתם את הלבן שנכנס, במיוחד בליל שישי, אני הפסקתי לשים לב, עכשיו הוא היה חזק מדי, אז ראו אותו נכנס. הנה. אז מי שיכול לרשום לי את הדקה הזאת, שנחפש את זה אחר כך. עכשיו, ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה מדבר. עכשיו תראו, לא, זה הדבר שצריכים להבין אותו. עכשיו, אם הגעת לשיעור הזה, אתה מבין שמתעסקים פה בהצלת בני אדם, ואתה לא מעשר, אז קודם כל, אחד, אתה כפוי טובה, שתיים, התחשבנו איתך על זה, שלוש, אתה לא מעשר, אמרנו, אתה עובר על גזל ועושק. במיוחד היום, אז אמרתי, אם יש 1,000 איש, וכולם פה במשפחה ממוצע של שני אנשים או של אחד, היה לפחות 500 שקל. זאת אומרת, אם 1,000 איש היו מתחייבים להעביר את המעשרות שלהם כל חודש, אז אנחנו היינו מצילים לפחות 1,000,000 איש. אתה לא שווה לך שיהיה לך חתום עליך שהצלת 1,000,000 איש מזריקות, ממוות, מהמון צרות שאנשים פה לא מודעים שיש פה מכונת מוות. המכונת מוות עובדת בקצב שאתה לא מרגיש אותה, אבל לאט לאט אתה רואה את אלו שנושרים. דיברתי עם בחור מאשדוד שהוא לא הכיר את השיעורים, אני מכיר אותו שנים, קובי, והוא קיבל שבץ מוחי. שאלה הראשונה עכשיו, לא ידעתי שהוא קיבל, שדיברתי איתו, אז אמרתי לו, תגיד, קיבלת זריקות? הוא אומר לי, כן. הוא אומר, כן, כבר עשיתי את ההקשר, הוא אומר לי, עשיתי את ההקשר שהשבץ מוחי בא בעקבות הזרקיה הזה שהוא קיבל. אז הוא הלך למחלקת השיקום, והוא ראה באזור שלו אלפי אנשים. אז הוא הולך לפרופסור ואומר לו, תגיד, מה קרה פה? אתה לא שם לב שיש פה אלפים? תראה כמה אנשים, יש לך רשימות, כל יום באים מאות שקיבלו שבץ מוחי. התשקורת לא כותבת את זה כלום, מה עונה לו הפרופסור המזויף?
אמרנו, הטוב שבפרופסורים לגיני גיהנום. הוא אומר לו, אין עלייה בסטטיסטיקה. זה ככה מקבלים שבץ כל שנה. ממתי? כל שנה? מהשלוש שנים? ארבע שנים של הזריקות? אין עלייה, תבין אותה, זה תשובות שאמרו להם להגיד, אבל מי ששומע את זה צריך להבין, למה שאלפי או עשרות אלפי או מאות אלפי אנשים יקבלו פתאום שבץ מוחי? למה שיהיה להם אלצהיימר? למה שיהיה להם את כל המחלות המטורפות שהיום קורים, סרטנים למיניהם וכאלה? אז שתדעו, רוב המחלות שאנחנו מכירים, במיוחד את המחלה הכי נוראית שקוראים לה מחלת הסרטן, אלו מחלות מאונדסות, מתוכננות לחיסול וריסוק אוכלוסייה. וכולה נעוצה במה שאתה מכניס לפה, במה שאתה שותה, בכדורים שאתה מקבל מבתי המחלות, מהטיפולים שאימא שלך עברה בטיפת חלב, או קדם הריון, או בסימילקים במקום ההנקה, או בכל שלל הדברים שסובבים אותך בבית. דוגמה, גם ישיבה על כיסא פלסטיק, כשאתה יושב בקיץ, זה מסרטן. כיסאות אל של כתר. אתה יושב על זה, אתה לא מבין את זה. אבל זה עושה לך כשאתה, החום, הרי הגוף מפריש תאים. והתאים האלה, אלו בעצם החילוף החומרים שבעצם שינו אותך משהיית תינוק, כשהיום אתה בן 40 או 50, זאת אומרת, הרי אתה כל פעם מחליף תאים. כשהם נכנסים למקום שבו החלפת התאים, הרי כתוב, אנחנו אומרים בתפילה, ברוך אתה השם אשר ברא את האדם, חלולים חלולים, נקבים נקבים. זאת אומרת, חלולים חלולים, נקבים נקבים, זה בעצם כל הגוף שלנו הוא מסננת מיקרונית. המסננת המיקרונית היא בעצם גם הכניסה לתוך הגוף וגם הפרישה מתוך הגוף. זאת אומרת, היא מפרישה זהה, היא מפרישה את התאים המתים, והיא מפרישה עוד כמה דברים, אבל פחות מעניין כרגע. מה שהיא לא מפרישה, זה מה שהיא מקבלת. זאת אומרת, אם אתה עכשיו הולך לשירותים, ואתה יוצא מהשירותים ושם סבון, ואתה אוהב לשים כמות גדולה של סבון, תדע לך שאתה מחדיר דטגרנטים. דטגרנטים זה חומר מסרטן. זה חומר שעושה צרות לגוף. עכשיו, הדטגרנט, הוא נמצא בסבון, ואם אתה כמה שיותר סבון, אז נכנס לך לתוך המסננת של כף היד. אז קודם כל מציע לכם לקנות סבון ללא דגרנטים, או סבון ללא סבון, ואיתו להשתמש, ולראות שזה באמת, אנחנו צריכים לעשות בדיקות במעבדות, לראות שהם, כן, לא כל כך מאמין לכל מה שהם כותבים, משרד המחלות ומאשרים, שהם כותבים סבון ללא סבון, אתה תמצא שם חומרים אחרים שעושים את אותה פעולה, כי הרי התחנה הסופית שלהם היא לעשות לנו צרות, היא לעשות לנו בעיות ומחלות. עכשיו, אם את או אתה מבינים רגע, שאתה נמצא כארנב חיסול, או שאתה נמצא עכשיו בתוך מערכת שכל המטרה שלה, היא להרוג, להשמיד ולאבד מטף ועד זקן. אז אתה צריך להבין שחדשות זה אותיות תחשוד. וכשאתה שומע חדשות, הכל שקר. אם אתה מצליח להבין את הרמה הזאת של העמידה של חבול המראה, ואתה לומד את חייך, אז מה אתה רואה? אתה רואה, תשמע, אני חי פה, אני, קודם כל, מה אני עושה בחיים האלה? אם תיקחו רגע, תעצרו רגע את המרכבה הממהרת, ואת הטיק-טק ואת הטיק-טוק, ואת כל מה שאתם עסוקים בו, ותיכנסו רגע למחשבה שקטה, בלי טלפונים, בלי שום דבר. תגיד רגע, אתה עובד היום 9 שעות בשבוע, ויש לך עוד שעה או שעתיים מהבית לעבודה. זאת אומרת, 11, שזה כמעט מחצית היממה, הולכת לך בעיסוקך שנקרא עבודה.
או שורש עבדות. או, עכשיו, ואם אתה גם צריך ללמוד בשביל להתקדם בעבודה, אז חוץ מה-11 שעות האלה, אתה מקדיש לפחות עוד כמה שעות שבועיות ללימודים. זאת אומרת, יוצא מכך שאת ימי חייך היפים ביותר, אתה עושה או בתוך מסגרת צבאית, סגורה ומסוגרת, ואחריה מסגרת עבודתית שהיא שורש עבדות. בשביל לפתות אותך להיות עבד, הקלגס המצרי של היום נותן לך הרבה ניירות. לניירות האלה קוראים כסף, אין להם ערך אמיתי, אבל יש להם ערך וירטואלי שכרגע ניתן עדיין להשתמש בו. אבל בדרך כלל הדברים שאתה יכול לצרוך בנייר הזה, דברים מאוד מוגבלים ומשעבדים. זאת אומרת, אם מסעת חייך היא לקנות עוד חדר לבית, אז זאת אומרת, יש לך עוד עבדות בעוד חדר לבית. ואם מסעת חייך היא לקנות 3 מפלסים, בהתאם יהיו ההוצאות שלך וההשתעבדות הגדולה שלך לעבדים או למשרתים שיצטרכו להחזיק לך את הבית. כי אם אתה מחזיק בית עם בריכה, אז אתה צריך טכנאי של הבריכה ומנקה של הבריכה, ואתה צריך גם מתקן של הבריכה, ואתה צריך את המתקין של הבריכה. ואם אתה מחזיק בית שזה, אתה צריך לפחות 2 עוזרות שיבלבלו לך את השכל, וצריך לדאוג להם לאוכל, ואשתך תהיה תרודה עם המנקה. כי אין מה לעשות, זה העבדות, כי כל מה שהם ייצרו לך, נגיד יש לך עכשיו תקציב ואתה בחור צעיר או מבוגר והחלטת לקנות איזה רכב פאר, שוב השתעבדות, אתה משועבד לחתיכת ברזל, אתה כל מה שלא יהיה בסריטה, שהיא תהיה מטופלת, לשלם עליה ביטוחים, מצלצל עליך בחודש, הסוכן ביטוח, המכתב במשרד הרישוי, כל מיני אנשים שרוצים למכור לך איזה מצלמה לאוטו, או איזה מערכת עם מובילייזר, וכל מיני חרטות, אתה מוצא שזמנך נאבד בתוך כל שלל ההמצאות של אותו מעביד, אותו מעסיק, אותו קלגס, אותו פרעה שאחראי על העבדות במצרים של היום. עכשיו, אז אמרנו ככה, אם את או אתה מבינים שכמעט 11 שעות מהיממה אתם משקיעים בשביל לקבל ניירות, ומה את עושה עם הניירות? משלם שכירות, סאבלט, משכנתה, אירוח, הלוואות. כל זה אתה עובד בשביל חומר ולבנים. מה זה חומר ולבנים? ממה עשוי החדר שלך והממד שלך? מחומר ולבנים. החומר זה גם מה שנמצא בחדר. זאת אומרת, עכשיו, אתה כל פעם מעסיק את עצמך באיקאה, באיבאה או בחרטטיה, שאתה כל היום תהיה בתוך מחזוריות בלתי נגמרת של להחזיק שום דבר עם כלום, ובזבזת את השנים הכי יפות שלך בלהיות עבד נרצה לעבדות של היום, בלי שאתה בכלל חשבת או הבנת שיכול להיות אחרת. למה? כי כשאימא לקחה אותך והוציאה אותך, היא הסכימה שיתביעו עליך מספר. ברגע שיתביעו עליך מספר, הפכת למניה אצל החברה השבתאית. המניה הזאת היא שוות כסף להם, לא לך, אתה עבד. זאת אומרת, אתה עבד שאפשר לסחור בך בחטא, לעשות מסחר איתך, ואז אפשר לסחור את שעותיך בך. זאת אומרת, ואתה מייצר עבורם. עכשיו, הגלגל הזה הוא לא מובן לך כי אתה נמצא בתוכו, ואתה לא מבין רגע את הסיפור. אז באה התורה ואומרת לך, תראה, אני רוצה להציל אותך, אני רוצה להוציא אותך מעבדות מצרים. עכשיו, עבדות מצרים? תגיד, איזה מצרים? אתם רואים מצרים פה. מה זה פה? מה שכתוב על המפה, רפיח, איג'פט, קהיר?
מה פתאום? אני פה בתל אביב, אני ברמת גן, רמה של גן, תל אביב, רמה של ביוב. כל מקום שאתה נמצא בה, נמצא בו, הוא בעצם לוקח אותך למקומות שאתה התרגלת ומעדת לתוכם. והתורה באה וצועקת לך, כנס אליי והגית בי יומם ולילה. תבין רגע שהתורה היא המחיה, היא זאת שתציל אותך, היא זאת שתלמד אותך. אבל אתה אומר, רגע, מה לי ולתורה? זה פרימיטיבי, זה שייך לפעם. עכשיו, הדברים האלה הם נמצאים ברמת התת מודע שלך או שלך ושל מיליונים סביבך, גם אלה שצופים פה כרגע או יצפו פה מחר. זאת אומרת, הרמה הפנימית שלך להבין שאתה נמצא בחיי שקר, בלופ בלתי נראה, בסיבוב בלתי נראה של מחזור שמה שעשו לאבותיך עושים לך, אבל לא אבותיך אלו שיצאו ממצרים, אלא אבותיך שחזרו למצרים, כי בתוך התורה כתוב שאם אנחנו בתוך הגלות ולא נפעל כפי שהשם רוצה שנפעל, אז הוא מחזיר אותך חזרה למצרים. החזרה למצרים מתוחכמת מעין כמותה, ואתה נמצא היום על אדמת ישראל, על הארץ המובטחת, כשאתה ואת וחייליך ובניך ובנותיך, אחינו ואחיותינו, כולם נמצאים במצרים. המצרים הם דברים שאתה חייב להבין אותם. שלחו אותי ורק אותי, לא שאני לוקח פה לעצמי איזושהי פריבילגיה או זכות, ברוח אלוקית, להזהיר אתכם שתשנו את החיים שלכם, ושתיקחו לעצמכם זכויות בשביל להציל את שארית הפליטה. הדבר היחידי שאתה יכול לעזור ולהציל, תגיד לי, אחד, אתה יכול לבוא ולהתנדב, כמו שיש פה כמה חבר'ה טובים, מעטים מעטים, אבל מעטים באמת, פחות מחצי כף יד במספר שעוזרים, נגיד בערך כף יד, בערך, אם אתה לוקח את זה לאנשים רציניים או אנשים רציניים. כל השאר מופיעים, נעלמים, אומרים לך אני אעזור לך, אני הולך להביא לך את זה, משקיעים, מביא לך תורמים, שום דבר. כולם נמצאים בעולם השקר, התרגלו לשקר, משקרים בפיהם, משקרים במעשיהם, ולא רק שהם נמצאים בעולם השקר, הם גם חוטאים לעצמם. זאת אומרת, אני אומר, למה בן אדם יבוא וימשיך להקשיב לשיעור שהוא לא מאמין בו? עכשיו, אם אתה לא מאמין בו, אז למה באת לפה? למה נכנסת לשידור הזה? כאילו, מה באת לעשות? הרי אם אתה לא רוצה לעזור, ואתה לא רוצה לתרום, ואתה לא רוצה לתת בדמך, אז למה אתה פה? זה נקרא עושק וגזל. אתה עכשיו גונב דעת. לא הזמנתי אותך לפה שתקשיב, הזמנתי אותך לפה שתבין את המצב שלך, ותקום לעזור לעצמך או לעצמך קודם כל. אם לא הבנת את זה, תתעורר על עצמך, כי אל תבוא לפה. לא שאני מגרש מישהו חלילה. אבל אנחנו היום חייבים אנשים שהם חלק מההתעוררות, שהמטרה שלהם היא לבוא, לעזור ולהציל. לא צריך פה מגיבים לכתוביות, לא צריך רייטינג. צריך אנשים שקמים לעשות. כשהבורא ברא בשבעת הימים, הוא סיכם את כל היקום אשר הקים. ואת כל היצור אשר יצר, ואת כל הבריאה אשר ברא. והוא הביא את זה למשפט אחד, אשר ברא אלוהים לעשות. אנחנו נמצאים ברובד של עולם שנקרא עשייה. לא של דיבורים, אלא מימוש הדיבור לעשייה. וניתן לממש את הדיבור לעשייה. עכשיו, הדברים האלה, עכשיו, למי? יש לנו את יעקב, יש לנו את עשיו. מי שגנב לנו את העשייה, הוא בעצם אחד שהשם שלו נקרא, אם אתה הופך את האותיות, או אפילו לא הופך את האותיות, עשיו, כשהוא בלי יהוד, זה עשו, עושה. כשהוא עם יהוד, זה עשוי. זאת אומרת, הוא עושה.
אז לכן הדרגה של עשיו לצערי יותר גבוהה מהדרגה שלנו כיעקב, שאנחנו אמורים להיות ישראל ואז לעלות עליו. עכשיו שימו לב, הראש שלו, הראש של עשיו, נמצא פה במקום הכי קדוש בעולם, בחברון. זאת אומרת, הוא נמצא בכניסה לגן עדן. איך יכול להיות שכל הרישות והדברים האלה של עשיו נמצאים פה? כי הוא זה שאמור להיות מגלה הכוח שלך או שלך באמצעות כל מה שהשם נתן לו לייצר פה. עשיו, מי שלא הבין, זה השטן. והשטן הוא השולט בעולם. כמובן, הקדוש ברוך הוא נתן לו לשלוט בעולם. והוא בעצם, כל התפקיד שלו, של אותו עשיו, אותו שטן, בעצם שייתן לך לעשות כביכול דברים טובים, אבל דברים רעים. והדברים האלה, שאתה לוקח ואת לוקחת את כל החיים שלך או שלך, ואתה אומר, רגע, לא הבנתי את הגלגל שאני רץ בו. קוראים את העכבר שרץ, רץ, רץ בתוך גלגל, וכמה שהוא ירוץ יותר מהר, הוא יישאר יותר מהר באותו מקום שהוא לא זז ממנו. זאת אומרת, זה רוב האנשים בעולם ככה. הם רצים במעגל החיים של עצמם בתוך גלגל. הגלגל הזה בעצם משאיר אותם באותו מקום. הם יצאו מהעולם אחרי 60, 70, 80 שנה, 90 שנה, ולא הבינו כלום ממה שצריך להיות וממה היה התפקיד שלהם בעולם. זאת אומרת, השטן, העשיו הזה, סובב אותם. אותך ואותך, שאתה באת מצד יעקב, שאומר, שאותו עשיו אומר לך, אתה, אם שרית עם אלוהים ותוכל, זאת אומרת, יקרא שמך, לא יקרא שמך עוד יעקב, אלא ישראל. זאת אומרת, המטרה שלנו היא להיקרא ראש אל. להיות ראש אל זה לא להיות העקב, שזה הצד הכי נמוך בגוף, ושאתה בעצם כל המשקל עומד על העקב. ולכן אתה צריך לעלות מהעקב לראש. ברגע שאתה עולה לראש, אתה כבר הופך להיות ראש אל, וזה לא סתם תואר. זה להיות חלק אלוק הממעל, שיכול למשול ולמלוך בכל העולם כולו, ולהגיע למה שהגיע יוסף, כי הוא בעצם שלט על כל העולם, ורק הכיסא היה גדול ממנו. זאת אומרת, בלעדיך לא ירים איש ידו או רגלו, ויקרו לפניך אברך. ובעצם יוסף, שאנחנו כולנו זה אותו יוסף, הוא זה ששלט, הציל את כל העולם ושלט בכל העולם. וזה התפקיד שלנו, של עם ישראל, להציל את כל העולם ולשלוט בו. ולשלוט בו כמו שמלך שולט בנתיניו, בלי דמוקרטיה ובלי דמוקרטיה. יש את חוקי התורה, יש את חוקי הארץ. חוקי הארץ אומרת, תחיה ותן לחיות. ותן טל ומטר לברכה, ותן את כל מה שבראת על פני האדמה, שיעבוד בהרמוניה, שיעבוד בגלגל לצד גלגל, גלגל שיניים שמסובב את השני. ובתוך כל הדברים האלה נוצרת המציאות. מה זה מציאות? זה מלשון מציאות. זה פשוט, אין מילה בעברית מציאות, יש מציאות. לקחו ועשו את המציאות למציאות. אומר לך, תראה, בעולם הזה שאתה נמצא או נמצאת, יש מלא מציאות. מציאות יש. עכשיו, וגם אתה צריך למצוא את מה שישחרר אותך או אותך, או את כולנו, מתוך אותו סבב של גלגל המרוץ העכבר. איך אתה משתחרר מזה? אתה קודם כל מבין שאתה בתוך מרוץ העכבר, שאתה בתוך גלגלת. אז מה עושה? אתה רוצה לרוץ באמת? צא מה, קודם כל, צא מהגלגל. צא מהגלגל, צי מהגלגל, צי מהיום-יום שלך, צא ממה שאתה רץ איתו כל היום. אם אתה מצליח להבין רגע את מה שיש בשיעור הזה, אז אתה קודם כל כבר הוצא את הרגל אחת החוצה ומתחיל להבין. זאת אומרת, אתה כבר ברמת תובנה והבנה לפני שהיית בשיעור הזה. ואחד הדברים הכי חשובים שלנו היא קודם כל לרכוש דעת. כי אין אני אלא בדעת. אנשים עניים, זה לא שאין להם כסף, זה אין להם דעת.
מה זה אין להם דעת? יכול להיות בן אדם עם תואר יווני של אחת את אוניברסיטה, תואר שמיני במדעי המחשב, במדעי המנידה, והבן אדם סתום, סתימה, שאתה לא יכול לדבר איתו על פי את הדבר. יש לו תואר אם הוא מופיע כמרצה, יש לו תואר וכרטיס ביקור של פרופסור. הבן אדם סתימה, מבין במה שמכרו לו, מדקלם אותו אולי מתוך שינה, אבל סתימה. וזה רוב הדוקטורים והפרופסורים שאתם מכירים, ובעלי התוארים למיניהם. כי מהו התואר האמיתי? זה גם חלק מהבלוף, חלק מהמטריקס, חלק מהשקר. זה לתת לך לבזבז את החיים שלך על לימודי סרק. כי בזמן הזה, הדבר הכי יקר שיכול להיות לך או לך בעולמך, זה רק מרכיב הזמן. מרכיב הזמן, מה עשית באותו יום שהתעוררת, בשש, חמש, שבע, ומה עשית כל היום? כי אם לא עשית כלום, בזבזת חיים שלמים על עבדות במצרים. ואם אתה כבר הבנת שאתה מבזבז את חייך על עבדות במצרים, מה התכלית? אני שואל אותך או אותך, מה התכלית? שאתה או את תקומו בבוקר, תעלו על רכב, תיסעו בכביש, תגיעו למחוז העבודה, תעמדו כמובן בפקק או לא בפקק, תחטפו רפורט או לא תחטפו רפורט, דיברת בטלפון, לא דיברת, עקפו אותך, נגחת איזה אותו אחר, זאת אומרת כל המראין בישין שכולנו מכירים, בדרך או בחזרה לעבודה, בצד הסטטיסטי, בצד שזה קורה לאלף מתוך 200,000. בסדר, אבל כשאתה אחד מהאלף, אז אתה 100% מכל המיליון, נכון? אז עכשיו הדברים האלה שאתה רק רוצה להבין אותם, אז כדאי מאוד שתצלול לרובדים התמונים בתוך המצב שלך עצמך, או של כולנו שאנחנו נמצאים פה בתוך המערכת. והמערכת היא לא לגלות שהרופאים, כמו שהוא אומר, הם כמו רוקחים, ולא שהרופאים רוצחים מבלי ידיעתם או חלק עם ידיעתם. זה לא שהתרופות נועדו למכר, זה לא שהכוס פלסטיק שאתה שותה איתו קפה מרעילה אותך, זה לא שהזריקות שקיבלת בתור ילד הפכו אותך לאישה ואת האישה לאיש, זה לא רק הזריקות שבעצם יצרו לך הורמונים או תוחלת חיים מאוד קצרה, יחסית ואמצעי שליטה. זה לא רק התאונות דרכים והכבישים האדומים, וזה לא רק התרגול היומי של סדר היום, להגיע לגן פעוטון וממנו לגן חובה, וממנו לגן עירוני וממנו לגן יסודי ולבית ספר יסודי, שלום כיתה א', זה הכל מסגרות חוסמות, עוצרות עורקי חוכמה, עוצרות כל ביטוי יצירתי, ושמים אותך במסגרת של עבדות משחר היותך, כי את החותמת כבר נתנו לך שני הוריך, ששני הוריהם נתנו להם עצמם. כשהגיעו פה באוניות וגזרו להם את הפאות, את השיערים האחרונים של קום מחצבתם, החיבור האלוקי שלהם, והפכו אותם למה שהם היום, קצינים בצבא, רופאים, עוכרי דין, מנהלי סניפים, מנהלי בנקים, כל הדברים שאתה לא צריך באמת. זאת אומרת, אף אחד פה הוא לא עיקר, אף אחד פה הוא לא חלבן, אף אחד פה הוא לא גנן, אף אחד פה הוא לא כמעט אף אחד. זאת אומרת, כי למה? כי לימדו אותך לשבת מול מסך ונותנים לך הרבה ניירות, הרבה צבע כחול, כשתמשיך לשבת כמו בוק ולייצר את האין כלום האינסופי שלא נותן כלום לעולם מלבד להפוך את כולם בארץ זמביה, להיות זומבים כלליים. עכשיו, אם את או אתה מצליחים להבין את מצבכם לפחות עכשיו, אז אולי תתעוררו. כשאתם תקשיבו, אתם יכולים להקשיב לשידור הזה ו... נגיד, טוב, היה נחמד, היה נעים, אחד בלילה, יום חמישי, שתיים בלילה, מה שעה כעת.
אז תגיד, רכשתי ידע, רכשתי ידיעה, ומה אני הולך לעשות עם אותה ידיעה? מה בעצם יצא לי מההקשבה לתוך הלימוד של חיי? אם לא תעשה עם זה כלום, זאת אומרת, מבחינתי תעשה עם זה, זה שמחר בבוקר תקום, או אחרי פורים, כי אני לא יודע אם יהיה אחרי פורים, אני אומר את זה לא בציניות, אני מדבר בשיא הרצינות, כי העולם הולך לעבור, במיוחד העולם שלנו כאן בארץ ישראל, החל מיום שני, שלישי, הולך לקבל טלטלה. אני לא מתנבא, אני רק מזהיר, מקווה שלא יקרה כלום, ושנבוא לראש חודש ניסן, ונעשה שם מסיבה בהר ציון, על זה שהשם ריחם עלינו וימתיק את הדין. כרגע יש דין, הדין מתוח, הזמן הוא הזמן הזה, וכדאי מאוד בין השורות שתלמדו ותבינו איפה אנחנו נמצאים. עכשיו, והשם ירחם על כולנו ויעזור לנו, כמו שקמנו בשמחת תורה לעולם חדש, כמו שקמנו לפני 4 שנים בהכרזה של הבבון המצוי, נקרא ראש הממשלה. לא, זה לא טוב. ואז הוא הרחה להזריק. אני עונה לי, יוחאי היקר, בוא אני אסביר לכם למה טוב ולמה לא טוב. שימו לב. ואני באמת אומר את זה בביטחה ובשקט. לנו רצוי שיקרה מה שצריך לקרות, בתנאי שזה יהיה בהמתקת הדין. אמן. תגידו אמן. עכשיו תראה, אם לא יהיה כלום, זאת אומרת שהפסדנו את הזמן הכי טוב לגאולה שהיה, ואם זה לא יקרה עכשיו, זה מינימום 7-8 שנים מעכשיו. צריך לחכות לעוד שנת שמיטה, לעוד שנה מעוברת. כי ככה הקדוש ברוך הוא קבע את לוח הזמנים שלו. זאת אומרת, אם יקרה, זה טוב. נכון שיהיה זקות ויהיו חללים, יהיו הרבה צרות, אבל זה טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא ככה מוציא חדש מתוך ישן. והמהפכה הזאת, הוא כתב אותה בספר יחזקאל, והוא מתאר את גוג ומגוג, הוא מתאר את המלחמה על ירושלים, הוא מתאר את הדברים האלה, וזה טוב לעם ישראל, או יותר נכון, טוב לשארית הפלטה. כי פה הקדוש ברוך הוא התערב. הוא התערב, והוא בעצם, כמו שהוא תיאר בספר יחזקאל, יהיו פה את כל התיאורים שראית, והוא עומד על רגליו ובשרו נמק. זאת אומרת שיהיה פה לגויים האלה, תיקח 7 שנים לקבור אותם. ויש לנו את חזון העצמות היבשות של תחיית המתים. זאת אומרת, כל מי שמת יקום לתחייה, ומגיע לו. כי למה? שימו לב. כולם יקומו לתחייה. אבל שימו לב מה יקרה. אלה שהיו רשעים, אלה שלא האמינו בתחיית המתים, אלה שלא תרמו, אלה שלא עשו, אלה שלא הצטרפו, כל אלה יקימו אותם. ויגידו להם, אתם רואים שחיים צדק, והנביאים צדקו, ואלה שדיברו צדקו, אתם לא האמנתם להם. פותחים להם תבור, קפצו חזרה. כל אלה שלא האמינו בגאולה, כל אלה שלא תמכו, תרמו להציל אנשים, כל אלה יקפצו ראש לבור חזרה ויפסידו את הגאולה. כל הסקפטים, כל הציניקנים, כל אלה שהיו ועזרו לך ופתאום בעטו בך, כל אלה הפסדתם את הגאולה, וזה לא משנה כמה תרמתם. אם הייתם במה שעשיתם, בשליח הבורא, אתם פשוט התאבדתם.
אז תבינו רגע כמה מסוכן להתעסק בדברים האלה. זאת אומרת, גם לאלה שעולים לשידור ולא באים לעזור, כמה מסוכן לכם. כי שאלו אתכם, תגידו, שמעתם פה, הוא אמר לכם, אני שליח של החלבן, הוא אמר לכם. זאת אומרת, אז למה לא בדקתם? למה לא הלכתם? אז למה לא עזרתם לו? למה לא קמתם ועשיתם מעשה? מה המעשה הראשון? תכניס את היד לכיס, תוציא עשירייה ותכניס. אם לא 100,000, אני לא צוחק. ואת המעשר שלך, למה אתה לא עושה את זה? זאת אומרת, אז אתה לא אמיתי. כי הבן אדם שעומד מולך מציל אותך ורוצה להציל את אחיך ואת אחותך ואת כל השאר, ואתה לא מאמין בזה. אז אני אגיד לך, תקפוץ חזרה. אתה לא שווה את חיית המתים, אתה לא שווה מלכות. מה אתה עושה? תצרח לשמיים, תגיד, הייתי טמבל? תהיה עכשיו חכם. מה אתה מחכה? למתי? אין לך, יש לך יומיים שלושה, בעזרת השם שהכל הולך פה להשתנות. אתם לא מבינים את זה, מה אני יכול לעשות? אז אני לא אשכנע אתכם, כי אסור לי. כי אתם צריכים זכויות. לא, זה לא רק שהם לא משתפים יוחאי. אני הבנתי שהקהל שנמצא פה, לא בלי לעשות הכללות. תדע, יוחאי, מתוך, נגיד, רשום 1,000, מקסימום בין 50-60 איש אמיתיים. כל 900, כל 2,000, כל אלה, לא קמים. לא קמים בתחיית המתים, לא שום דבר דומה. מה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? אתה ניסית. כך אומר לי הבורא, אומר, שמה, אני דמם, לא אדרוש ממך, הם ימותו בחטאם. אבל אם לא הצלת אותם ולא הזהרת אותם ממני, אני מזהיר, אתם לא יכולים, יוחאי, אתה יכול להיות עד. אנשים שמקשיבים לשיעורים האלה יכולים להיות עדים. זאת אומרת, אנחנו היום נמצאים בפתח של שני שערים. או שער גיהנום, זה גם יותר גרוע מגיהנום, שער הגלגולים, שהוא הרבה יותר גרוע מגיהנום, ואלה ימשיכו בעולם התקוע. ואלה שיקומו בתחיית המתים, ואלה שגם לא ימותו בזמן של מלחמת גוג ומגוג. ישמרו, תהיה להם שמירה מיוחדת, כי כל כדור יש לו כתובת. אז עכשיו אני שואל את הגברת היקרה, או את האיש היקר. אם אתם חושבים שמי שמדבר פה, סתם איזה שדרן משועמם באמצע הלילה, אז תחבו, תלחצו לחיצה קטנה בשלט, יש 10,000 תוכניות, אם לא מיליון תוכניות, שמיועדות לאנשים כמוכם. אבל אם יש פה 10 אמיתיים, 10, אז תצטרפו בלי סיפורים. בלי סיפורים. זה יכול להיות 10 גברים ו10 נשים. כמה שיותר נשים, זה פשוט הגאולה ניתנה, הוא המפתח להריץ את הגאולה, ניתנה לנשים. הם אלו שסוללות את הדרך למלך המשיח. מי הוא יהיה, איך הוא יהיה, אנחנו לא יודעים. אומר הרמב״ם, כמו שהוא אמר, מתי תדע? כשתדע. כשזה יקרה, אתה תדע. אז מה אתה מתעסק עכשיו בחישובי קיצין? אנחנו חשבי קיצין? חס וחלילה. אנחנו לוקחים עכשיו את מפת ההזדמנויות, ההפך מאמן. אמן לקח את מפת ההזדמנויות, מתי ניתן לחסל, להרוג ולהשמיד, מטף ועד זקן. אנחנו, במרדכי, עושים חישוב, מתי ניתן להציל, לקיים, לשמור ולהחיות עם שלם. זה, לעומת זה עשה השם. האמן התעורר עכשיו. מרדכי ואסתר מתעוררים כרגע. הלילה הזה, מחר שבת זכור, ערב שבת, שבת זכור, את אשר עושה לך עמלק. אם אתה או את לא מצליחים להפנים, להכיל, להבין, לקנוס בכף את עצמכם לידי עשייה, לידי שיתוף, לידי יצירה, לידי תקומה,
ולהיות כחלק מהמושיעים העולים בהר ציון. אז תראו, זה שבאתם ועליתם, אז זאת אומרת, הוספתם לכם עוד נקודה לחלק מאלפי נקודות שחסרו. וכמה שהטענת יותר את הטנא בנקודות, צברת נקודות זכות. ולכן גם בשביל לבוא ולהיות ולעזור ולהציל, להיות חלק מאותו עניין, זה זכות גדולה. יש כל מיני אנשים, שלחו לי, נתן לכם, מחזיך המחצית השקל, אני נלחם פה בשביל שאנשים יצילו את החיים שלהם. מתחנן בפניהם, תצילו את החיים שלכם. באמת, המחצית השקל זה הצלת חיים, ואף אחד שלא יוותר על זה. תהיה סקפטי, תהיה לצען, מה אכפת לך לתת פחות מפלאפל ושתייה. כלום עם שום דבר. לקנות עולם הבא. תציל את הילדים שלך. תקדימו שקליו לשיק לכם. מי שחושב שזה משחק מילים, חושב שזה איזושהי קומבינה להרוויח, אז הוא פשוט בן אדם בלי שכל לחלוטין. לכן אני מבחינת הרעיון מציע, מבקש, מכל אלה שעדיין חושבים שניתן ואפשר להציל, כי כל עוד הנר דולק, זה מה שאת או אתה יכולים לעשות, אז כדאי מאוד שתעשו, כי חלון הזמן הולך ומצטמצם. עכשיו, לשאלתו של יוחאי, בוא נרחיב אותה, שאת ה... אם זה טוב או לא טוב שתהיה מלחמה. אז תדעו, מלחמה זה לא טוב, אבל המלחמה הזאת זה טוב. למה המלחמה הזאת זה טוב? כי הגיע הזמן. השם אומר הגיע הזמן, וכולנו מייחלים, רוצים את הזמן הזה. זה זמן שאין לו תחליף ואין לו שעה. ואם הוא לא יקרה, אני ארגיש, וגם אתם תרגישו, איזשהו אובדן של חלון הזדמנויות. כי אם זה לא יקרה, בשבועיים הקרובים, אז אנחנו, לצערי, נצטער מאוד, אבל אני מקווה מאוד שזה יקרה. אני רוצה מאוד שזה יקרה. הגיע זמן גאולתכם. ואם אינכם מאמינים, ואם אינכם מאמינים, תקשיבו, תביטו, באורי אשר זורח. אתה חייב שיהיה לך ניצוץ של אמונה. את חייבת שיהיה לך פתח של אותה נקודה, אותו חוד המחט שמפוצץ את כל בלון החושך שנמצא לידינו בתוכנו. אז אני שאלת, אז אני מקווה מאוד שביום שני הקרוב תקיים בנו ותחזנה עינינו בשובך לציון. אנחנו מבקשים אבא ברחמים גדולים, ברחמים, את מלכות הרשעה תעקר ותשבר ותמגר, תכניעם תשפילם ותקלם תפוררם ולא תשאיר מהם שריד ופליט. אין לי עם זה שום צער, כי הנחש הזה היום רק מקשקש בזנב. כי הפעם הקדוש ברוך הוא בא ועושה איתו חשבון, ואתה צריך להגיע מפה, והצוקות הבאה של אותה שמחת תורה תחזור לשמחה הכי גדולה שהייתה פה אי פעם, שמחת בית השואבה. אז תהיו עם יד על הדופק, תיקחו ותחשבו על מה הולך להיות מחר, על מה הולך להיות בזמן הקרוב. אני כולי תקווה שהכל יתהפך פה. אני רציתי משהו להגיד לכם, זאת אומרת, אני מעלה כל מיני דברים ברשת החברתית בשקרת פיסטוק. הם עוקבים אחרי השבק, הסדום הזה, והם כל הזמן רואים שאני מעלה תוך תכנים רציניים, שהם אגב מפרסמים. הם ישר משביטים לי את האתר, עכשיו השביטו לי ל-20 שעות, ל-17 שעות, כל מיני חרטות.
אם האנשים האלה לא משחקים, מדברים איתם בשפה שלהם, סגרת לי את האתר, השתקת אותי. אני סוחר עורך דין, אומר לו, אנחנו מגישים תביעה ייצוגית על אזרחים שמשתמשים ברשת שעושה על חשבוננו מיליארדים וסותמת לנו תפיות בלי רשות. ונבקש שכמה ארצות יצטרפו אלינו. זאת אומרת, שתבינו, אם יש לך כסף, מי כמוני יודע שהחזיק בידיו הרבה כסף והרבה עובדים והרבה חברות ויודע מה לעשות עם כסף. רק שאין פה אנשים שמאמינים ונאמנים להפקיד את אותו כסף שבו יצילו את העולם כולו. ניסיון קשה. הוא אומר, תשמע, אתה רוצה להיות שותף בגאולה? מה פתאום? מה עשית בחיים שלך? אז מה, אני אקמצן, לא יצא לו כלום. אבל יש כאלה, אין להם. ילכו, יאספו, יגרדו, אלה יהיו שותפים בגאולה. אלה שותפים אמיתיים, יש להם זכות. למה? אפשר לקחת עורכי דין ולטבוע תביעה ייצוגית את ג'ונגל. והיא תבוא, ואם השם ייתן לה זה כוח, היא תתפרסם. והאפסים האלה יבינו שאי אפשר לסגור לבן אדם את הפה. הרי הרשת חיה מחיים, מאיתן, מיוחאי. זאת אומרת, ומותר לנו, כל עוד אנחנו בגדר החוק, להגיד את אשר על דעתנו ואת אשר עינינו רואות. אני לא מוכן להיות במשחק בנדמה לי שאתם משחקים אדון מוסד, אדון שבק, שעכשיו יושב שם מנומנם או לא, ומקשיב לי. כי ההצלה הזאת היא לא הצלה רק שלי ושל כל אלה שמקשיבים, היא גם הצלה שלך ושל אמך ואחיך ועוד אנשים שתתפקחו. תבינו שפה מכרו אתכם ומוכרים אותנו כל רגע. זה לא מספיק שתגרות את התצפיתניות, התצפיתניות ידעו ושהזריקות הכל נמכרתם, ובכל מה שעושים לכם, כל משרדי הממשלה והבגץ והבדץ והרבנים, הכל לקלוט אתכם מהעולם. זאת אומרת, אז אתה צריך להעיף את היצורים האלה מהחיים שלך, זה נורא פשוט. כי אתה הרוב, הם רק מעט. אבל תתאחדו, תתאחדו. הרי אמרו, דמוקרטיה. אז בדמוקרטיה, תן לי להשמיע את דעתי. לא להיות תפוס באיזה כלונסה של מנדטים בלתי נגמרים של אותם אנשים שבאופן קבוע יישארו בכיסא שצמוד להם לתוכס, וגם בניתוח לא תצליח להוציא להם. כי פה צריך לעשות ניקוי אורוות, להעיף את ראשי הצבא, להעיף את ראשי הממשל, את ראשי השבק, ואז כולם להעיף אותם, לתפוס שלטון, כמו שדוד המלך. איך אתה עושה את זה? בצורה חוקית. לא עושים פה מרד. קמים ודורשים חקירות. אם הרמטכ"ל וראש הממשלה היו באילטון אילת, בזמן ששחטו פה תינוקות וילדים, הם צריכים לתת את הדין עכשיו. לעצור את המלחמת חרטה בחרטת עזה. עכשיו לתת דין וחשבון. לא מחר, לא אתמול שיהרגו לי פה עוד אלפי חיילים ויקצצו לי פה האמריקה את החיים. להגיד לאמריקה, זוזי, את לא מעניינת אותי יותר. אני אספר לכם פה משהו. אתם יודעים, מי שמכיר אותי, או שסיפרתי את זה בעבר, אתם יודעים שהייתי מחלבן מעל 25 שנה. אנחנו גרמנו לזה שאריאל שרון יעיף את הביוב ואת את מחמוד ברח. גרמנו לזה. אני חיים גרמתי לזה. עכשיו, הדבר הזה שעשינו שם הוא מהפכה. לא צפויה להם. אומר לי החלבן, אתה עשית אותו ראש ממשלה. הוא חייב לתת לך תפקיד מקביל לשלו. עד כדי כך. החלבן מוציא מהפה. ומתי הוא הוציא את זה מהפה? בזמן שבחיים הוא לא היה מדבר חולין. בערב שבת. בערב שבת. ירדנו מהבית כנסת ברחוב הגלבוע בגבעתיים. זה היה בדיוק ערב יבחרו או באותו שבוע. ואז הוא אומר, אני הלכתי לפניו, ואז הוא יורד במדרגות, והוא אומר, צועק כמעט,
את המילים האלה. חיים, אתה עשית אותו ראש ממשלה. לך תצמד אליו ואל תעזוב אותו. רבי ומורי היקר, החלבן, שאני הייתי עושה כל מה שהוא מבקש בסופו. ואני אומר את זה היום אולי בצער, אולי בלא. במקרה הזה לא עשיתי את רצונו. יכול להיות שהעולם היה צריך להיות אחרת, היום נראה. אני פשוט ישבתי לידו, ליד שרון, ומתוך חודשים של היכרות, אני, מי שמכיר אותי, אני קולט מהר. לא צריך להסביר לי יותר מדי. ואני ישבתי שם, ליד הלשכה של ראש הממשלה, כחלק לגיטימי מזה שעשה אותו ראש ממשלה. וכל השומרי ראש שלו הכירו אותי, לא הייתי צריך אפילו את האישורים שלהם, הם הכירו אותי, כי החלק הבכיר בהם ראה את המהלך בעיניו. ועשינו את זה, מה שנקרא, איך שעשינו. זה שהוא בסוף לא עמד בהתחייבות שלו ופישל, זה כבר סיפור אחר. אבל יכול להיות, אני אומר עוד פעם, אני חטאי, או לא יודע אם זה חטא או לא, רבי חיים אמר לי, זה מה שתעשה. ואני באתי ואמרתי לו, אני לא יכול לעשות את הבקשה שלך. ולמה אני לא יכול לעשות? הנפש שלי לא עומדת בתומעה הגדולה שסובבת את לשכת ראש החרטת ממשלה. כל רגע נתון הגיעו מקנדה, מצרפת, מאיטליה, מאמריקה, משוודיה, מאנגליה, כל רגע נתון. ואז אני עומד שם יום אחרי יום, עומד ומשתאה, מי שולט במנידה הזאת? מי שולט? יש ככה זה בנו, יש את הלשכה של ראש הממשלה, ויש לו מצד ימין ומצד שמאל מוסד וראשי הביטחון. אלה שולטים בו, הוא אפילו לא פיון שם. וכשהסברתי את זה לרבי חיים, אמרתי לו, תשמע, הוא שתק. אמרתי לו, הנשמה לא יכולה לעמוד שם. אני מרגיש את התאומה, אני מרגיש את הכוח העצום שפועל על המקום הזה. וקשה לי להיות שם. אז הוא שתק. ואני שם עשיתי, קמתי ועזבתי לחלוטין. אולי עשיתי טעות, אולי לא. ככה השם סובב את זה. אבל מה שכן עשינו, ואני יכול להגיד לכם בוודאות, שזה עומד בהסכם הזה. הפסיקו הפיגועים, הפסיקו, קודם כל, הפסיקו לבלבל את השכל עם גיוס תלמידים חרדים, ונתנו תקציבי עתק לישיבות. שלושת הדברים האלה היו בהסכם שלי עם שרון, שזה היה שכרי, שהוא יציל את תלמידי הישיבה. אז עכשיו, תבינו, כשאתם שומעים חלבן, מעשה ניסים, זה בקטנה. זה שהוא ריפה סרטן וריפה טעור, זה בקטנה, זה בשבילו שום דבר. הוא כרגע נמצא בשמיים ועוסק בגאולת עם ישראל. והתמונה שלו שפה לפעמים גם מדברת. ומי שלא מבין ולא יודע, לא יכול להכיל שאנשים כאלה במותם הם חיים. ולא סתם קראו לו חיים כהן החלבן. ונשמתנו אוחזות, יש לנו תפקיד בעולם. והתפקיד שלכם הוא לקום, להצטרף ולעזור. אם אתם לא עושים את זה, בשבוע הבא, תבינו על מה דיברתי. ואם בשבוע הבא לא יקרה כלום, אז גם תבינו שאנחנו בבעיה גדולה.
לכן, קחו בחשבון שכולנו חייבים להיות מאוחדים. להיות אחד ועוד אחד מתוך השלם. וזה לא דברים של דיבורים בכלל. החיבוק הגדול והשמחה הגדולה והרצון הגדול לראות את העם הזה יוצא מכל הטמטמת חוגרת שובקת שהוא מצוי בה, ולהעלות את חוכמת ישראל שכל הגויים יבינו אותם. ואז השתחוו לך, איך הם משתחווים, איך השתחוו לשלמה? באו כל המלכים, הורידו את כתריהם, הם שמעו את משפט שלמה, במשפט ציון תיפדה. אנחנו, כל האנשים הטובים, חייבים לקום כסנהדרין גדולה, ולעשות משפט לבד"ץ, לבג"ץ, לרבנים, לדיינים, לשופטים. תזכרו, הגאולה תבוא, ויהי בימי שפוט השופטים. רק ברגע שישפט יורם שקד ונפתלי שילה והזבל כימיה, בבון הזה שנקרא רב ראשי ועוד רב ראשי, אפילו שמם ימחה מהעולם, כל המחופשים האלה של הרבנים הארורים, נכדיו של קניאבסקי וכל היצורים שלקחו לעצמם כספים בתהילה ולקחו את התורה, קרדום, לחפור בה לאנשים תמימים. תדעו לכם שרק אז תבוא הגאולה האמיתית. הדבר הראשון זה לשפוט את השופטים, את הכבוב הזבוב, את הפוגלמן ואת האסתר, ההפך מחיות. אלה שהרסו פה והרגו לנו פה חיילים בלי סוף. אלה שיושבים בממשל שקוראים להם שמאל וימין וימין ושמאל, כולם אותו קור מחצבתם של השטן עצמו. לא משנה אם קוראים לו בן זביר או בן חרטית. כולם שליחי השטן, אם עוד לא הבנתם. ומי שעוד לא רוצה להתעורר למציאות, הרי כתוב מה זה מציאות, התחלתי להגיד קודם. מציאות זה מציאות. כתוב שהגאולה תגיע כמוצאי מציאות, או כעקיצת הקרב. מוצא מציאות, אתה עכשיו יצאת מהבית, חלמת שתמצא איזה ארנק עם טונה של יעלומים בגודל קרת, בחיים לא חלמת. זה נקרא למצוא מציאות במציאות. וגם לא חלמת שתעקץ על ידי הקרב. אז יהיו כאלה שהיקיצה שלהם מהחושך, או היקיצה כי הגיע הקץ, יהיה בצורה של מציאה. או שהוא מצא את השקית עם היעלומים, או שהוא קיבל נשיכת הקרב. יהיו שני סוגים בגאולה הזאת. אלה שמצאו, ואלה שהוקשו ונעקצו. אז היקיצה של כל אחד ואחת תלויה בכוח האמונה הפנימית שלך, בתוך הרצון שלך, בתוך האמונה שלך לשנות, והאמונה שלך במי שדובר איתך ואתה מקשיב לו במשך כמה זמן שאתה מקשיב לו. ואם אתה מביא דברים בשם אומרם, הדבר היחידי בעולם שכתוב עליו שהוא מאיץ ומביא את הגאולה, זה להביא דברים בשם אומרם. כל מי ששמעה ושמע את השיעורים האלה, ומחר או מחרתיים יספרו בשולחן שבת או בבית כנסת ובזה דברים שהם שמעו פה, הם חייבים להגיד שמענו מפי רבי חיים עיקר. אם לא תגידי ככה, לא תכתבי ככה בפוסט שתעלה, אני רואה איזה מישהי נוסעת באוטו, מעתיקה, זאת אומרת, לא מילה במילה, אלא עם הפסיקים והניואנסים, את כל מה שאמרתי בשיעור, אמרתי, אין לך בושה. את שמעת את זה פה מחיים עיקר, נוסעת לי באוטו, מדברת לי על קוץ שהשם נגלה למשה בקוץ, הייתי כמילה, והיא לא מביאה בשם אומרם, היא פתאום, זאת אומרת, היא מעכבת גאולה.
ישר הסרתי את החברות ממנה, וכל מיני דברים שאתה, לא יודע, אתה לא מבין, אתה לא מאמין שאנשים יכולים להיות עד כדי כך, מסבירים לה, את רוצה לעשות שיעורים לבנות, תאיצי גאולה, קודם כל תביא דברים בשם אומרה, מאיפה לקחת את זה? ברור שכולם קמו, מי שינהל לנו פה את זה גם רב אביר יעקב, והבבא סאלי הקדוש, והרבה צדיקים שפה איתנו, רבי שרבי, יוסף דיין, הרב וולטוך, האבא של החלבן, והסבא שלו, ואימא שלו. זה לא עובד ככה, גאולה לכל אלה שקמו וזכו והקדישו את חייהם להציל את עם ישראל מתוך רצון פנימי של אמת. אז אתם צריכים להבין רגע איפה אתם מונחים. זאת אומרת, זה לא דברים של מה בכך, גאולה. תהיה בעסקי גאולה, תתעסק רק בגאולה. תפיץ את האמת. אם אומרים לך, הורגים את האנשים, ויש לנו הרבה מה להגיד על איך הורגים את האנשים. אמרנו על הדטגרנדים שבסבון. את עכשיו שמה שמפו לראש. נכנס לך לתוך הנקבוביות של השיער, לכיוון המוח, חומרים מזיקים. ואחר כך, חוץ מהסבון הזה, מה שנטלת ידיים ושתפת, או נגעת אולי במקרה בחומרי ניקוי, באקונומיקה, נזק עצום. עירכת אקונומיקה, נזק עצום. יש סודה לשתייה שעושה את אותה עבודה, כמו שעושה בלי שום נזק. תיקח כפפות. אבל סודה לשתייה עושה את אותה עבודה של אקונומיקה, מה אתה צריך להכניס את הרע לרוצח הזה הביתה? זאת אומרת, יש לי הרבה מה ללמד ולספר ולעשות, שזה רצינו להקים אפיק שידור. אבל אם אין קמח, אין תורה, לא רציתם להביא קמח, רק מעטים. אז אתם המפסידים, ויענישו אתכם, אתם תואשמו בשמיים על עבירות של גזל, תזכרו. ואז כאן, בדברים האלה, לא בשביל של חלילה לתת למישהו חשש או לחשוב איזשהו משהו לא טוב, החובה של כולנו להבין שבכוח של כל אחד ואחת מאיתנו יש את הכוח לקיים עולם מלא. רק להתאחד, רק לעשות, רק להבין שאנחנו בעסקי גאולה. בעסקי גאולה חייבים לחשוב על גאולה. איך נגעלים מהמצב הזה ולא נגעלים כל בוקר שקמים בבוקר לראות את החדשות או את המתים ש... קוברים לנו כל שעה ושעה של בחורים מתוקים שיכלו להיות חיילי הבורא עצמו. אבל כולם גיבורים, כולם חכמים, כולם טובים, כולם אהובים, וכולם חלק מאיתנו. ואנחנו כל התפילות מבקשים לשמור על האנשים הטובים, ולחזק, ולהיות, ולעשות. ולהיות חלק מזה. אז עכשיו, בתקופה הזאת, הימים הספורים שנותרו, אני אומר לכם, אולי זה לא נשמע רציני, אבל זה ימים ספורים. משבוע הבא, צריך להיות פה מהפך, שינוי רציני. ואל תיבהלו, גם אם כל גוש דן תחס חלילה תופצץ, אל תיבהלו. ייפול מצדך אלף ורבבה, מימיניך, אליך לא ייגש. פשוט תאמין בזה. פשוט להאמין. להאמין זה גם לעשות. להאמין זה לדעת. כתוב על האדם, מה הוא עשה עם אשתו? כתוב שכב איתה? כתוב התקרב אליה? כתוב ידע את אשתו. כשאת או אתה יודעים, כתוב על מרדכי, בפורים הזה, ומרדכי ידע את אשר נעשה. מה זאת אומרת? הרי נכנסו לכל בית אצל היהודים, רשמו כמה נפשות יש, אמרו להם, אתם הולכים לכליה, מחנות ריכוז, מוות,
אמרו להם, אין יהודי שבשושן ובכל 127 מנידות של אותו צורר היהודים שהיה משנה למלך, יחד עם המלך אחשוורוש. כל יהודי ידע את אשר נעשה, את הגזרה. תבינו, לקח כמה שנים עד שהגזרה יצאה. הם עברו בית בית, כמו שעשו בגרמניה. אתם יודעים מה עשו בגרמניה? הלכו, מצאו כמרים. תקשיבו טוב, כמרים שהתייבנו. והם, ברוב שהם התייבנו, הם כבר נהיו כמרים, הם כבר זלזלו בכל, הם כבר תפסו את הכומר, אמרו לו, בוא למחנה. הוא אומר להם, מה פתאום אני מחנה? אני נוצרי, אדוק, אני כומר. אמרו לו, הסבא שלך היה יהודי, כנס למגזזה. זה מה שיקרה גם עכשיו, כל אלה שחשבו, שיברחו, מהזה, הם כל אלה הולכים לגרדום. זה מה שיעשו לכולם פה. רק אתם לא רוצים להבין. אוי אוי, השעננים בציון. כל אלה שמצאים בשעננות, כל אלה שמזהירים אותם ומטרים ומזריקים לכם, הורגים אתכם, הולכים להרוג לכם את החיילים, הורגים לכם את היישובים, מפנים אתכם מהבתים. יש כאלה שאומרים, אומרים לו, תשמע, מה שהוא אמר עד היום קרה, הבחור צודק, אבל מה אתה עשית בשביל לעזור לבחור שצודק? מה אתה עשית? איפה אני רוצה לראות מה עשית? קמת להתנדב, שלחת 100,000 שקל, שלחת 10,000 מאות חיים, מאמינה בך, אתה הולך להציל את העולם, כך, תתחיל לפרסם, תתחיל להילחם. כמה עשו את זה? 3? 4? 5? 6? זה קשה להמשיך לספור. זהו, רק אלה מתוך אלפים. באותו זמן שהיה החרטרונה יצאה, שידרנו אני וגיא בזמנו, והיו לנו בין 750 אלף למיליון כניסות בחודש. זאת אומרת, זה המון, זה מאות אלפים שצפו. ואיפה הם? איפה הם נעלמו? איפה הם היום? היו עולים להר ציון אלפים בתקופה הראשונה. כולם התמוגגו, זאת אומרת, לא בגלל שהם חסרי חוט שדרה, אלא בגלל שאין להם זכויות, הם לא התמידו, הם לא היו נחושים, לא היו נחשון בין עמינדב. בשביל להיכנס לסיפור הזה, אתה צריך להיכנס למים. אתם יודעים, כשעמדו עם ישראל מקדימה הים, בים בלילה הוא מפחיד, ומאחוריהם צבא מצרים, ומעליהם הם רואים את השר של מצרים, זה שד ענק. מפחיד, הכל מבהיל. ואין להם, אין צדדים לברוח, הכל. אמרו השבטים ביניהם, התווכחו, מי נכנס למים? אמר ליהודה, אני הראש, אני נכנס ראשון. ויהודה, זאת אומרת, נצר יהודה, שנחשון בן עמינדב, למה הוא נקרא נחשון בן עמינדב? הוא התנדב, הוא נחוש, הוא נחשון, והוא נכנס לים. אתם חושבים שהים נפתח להם? ממש לא, בשמיים באותו רגע. היה משפט גדול, ואמר ככה, אלה ואלה לא ראויים לגאולה. לא ראויים. נכנס נחשון, צעד בתוך המים, כל העם עומד על תחת דגלו, ורואים את הראש שלהם נכנס לים. אלה רוצים להיכנס אחריו, ראשי השבטים. ידעו שהוא, הם חשבו שיעשה להם נס, ידעו, הרגישו, אבל לא ידעו איזה נס, לא הכיל אותם, משה לא אמר כלום. ואז נחשון בן עמינדב נכנס למים, ומתחיל לבלוע מים. זה מה שאומר דוד, או מה שאומר הנביא, הגיעו מים עד נפש, עד שהוא נחנק, ובשמיים ראו את נשמתו יוצאת, כי הוא אמר, אני אמות פה בתוך הים, ויבקע הים. היה מוכן למסור את נפשו
בשביל כל אלה שאחריו ייכנסו. אם את או אתה מסוגלים להיות נחשון בין המנדב, תעשו את זה עכשיו, אין זמן אחר. לא מעניין אותי, אני מאמין אמונה שלמה בבורא עולם. והעמלק הוא זכור את אשר עושה לך, עמלק, הוא הספק. העמלק זה לא החמאס רק, זה לא רק אלה שצוררי היהודים, המאנים למיניהם. עמלק זה משהו פנימי שנמצא בתוכך וקוראים לו הספק. הספק של האלפית האחוז מערר לך את ה-99.9%. כי אתה עכשיו צופה בחיים עיקר, ואתה עוד אומרת, איך אני יודע? מחר אני אסתכל מי תרמה, מי צלצלה, אני לשירותך, אני הולך לעזור לך. לא יהיה מחר אחד, שתיים, שלוש, אולי. מתוך 1,000, מתוך 100, מתוך 22. רק אחד או שתיים, וגם אותם לא בטוח שיש. זאת אומרת שהעמלק ניצח את כולכם. ניצח את כולם, ואז אין תקומה חס וחליל. כי מלחמה לשם בעמלק מדור לדור, הוא נלחם בך, אם לא הבנת. הוא נלחם בך. תפסיקי כבר להרער ב-A ולהרער את היסודות בעין. תפסיקו כבר לחשוד במי שנשלח להציל אתכם. תתנו יד, תהיו חלק, תהיו אנשים כמו נחשון בן עמינדב. תיכנסו למים בלי לחשוב מחשבות ובלי לחשב חישובים ובלי להרער הרהורים. וככה מצילים. שייתן לכולנו השם כוחות. ייתן לכם כוחות, ייתן לכולנו כוחות. ונעבור את השבוע הקרוב. שיהיה לכולם פורים שמח. נשתדל לעשות ביום הפורים גם כן שידור. ומאחל לכולכם שבת שלום. תחשבו טוב, תקשיבו לשידור הזה עוד פעם ועוד פעם. ותהיו מאלה הנותנים ומאלה שקמים לגאול. השם ישמור את כולכם. יהיה השיעור לעילוי נשמת רבי אברהם בן רבי שלמה ובין כל אלה שנפטרו בתקופה האחרונה וביקשו. השם ישמור על כל הנשארים פה, ותזכו לתחיית המתים של קרוביכם בקרוב ממש. אמן כן יהי רצון. ברכה והצלחה לכולם.